שלום לכולם, אנחנו ערב שבת שירה, פרשת בשלח, שמשלימה לנו את יציאת מצרים במעמד הגדול והניסה של קריאת ים סוף, שבמעמד הזה זוכה עם ישראל לאיזו הארה, הארה נשמתית שבוקעת מפי כולם שירה נישאה ונשגבה, שעד היום אנחנו נוהגים לומר אותה כל יום בפסוקי דזמרה, שירת הים. וחכמינו העצימו את האירוע הגדול הזה, כשאמרו, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי, ואמרו שאפילו עוברים שבמאי אימן אמרו שירה על הים. כלומר, איזו התפרצות מאוד עמוקה של הנשמה, שהיא מדברת לא דרך שום כלים חינוכיים, אפילו עובר שבמאימו. יחד עם זאת, השירה הזאת, עם המעוף שלה, ואיך שהיא שטה עד לתביעמו ותתאמו בהר נחלתך, עד למקדש השם קוננו ידיך, היא גם עוסקת מאוד בנפילה של המצרים. פסוקים רבים עוסקים במרכבות פרעה וחילו ירה בים. עד כדי כך שאולי הפזמון של השיר, כך אומר הנציב מוולוז'ין, היה שירו לה השם כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים. הרי כך שרה מרים, ותיקח מרים הנביאה את התוף בידה, ותצאנה כל הנשים אחריה. מה היא אומרת להם? ותה להם מרים, שירו לה השם כי גאו גאה, סוס ורוכבו רמה בים, אומר הנציב, זה היה הפזמון. וזה מה שאנחנו אומרים, להדגיש שסוס ורוכבו רמה בים, הפסוקים האלה חוזרים שוב ושוב. האירוע של שירת הים והאירוע של קריאת ים סוף מאוד מאוד מחדד לנו תהליכים. התהליך הוא ההיפרדות של האור והחושך, או יותר מזה, של הפרי מהקליפה. האור והכלי בהתחלה מעורבבים ביחד. עם ישראל גדל במצרים, והזהות שלו ושל מצרים מעורבבת ביחד. הפרי גדל בתוך הקליפה. הקליפה היא כאילו חלק ממנו. ככל שההבשלה של הפרי הולכת וגדלה, והתוכן שלו, הבשורה שלו, צריכה לצאת החוצה, במקביל מתרחש השחרור מהקליפה. הקליפה הולכת ומתבררת ברשעותה, כלום שבה, ובמקביל הפרי הולך ובוקע החוצה. אלה שתי תהליכים שכרוכים זה בזה. לפני כן הם כאילו מעורבבים ביחד. הרבה עולמות שמעורבבים ביחד ולא ברור לנו מי אנחנו ומי הם. והתהליך של העמידה על מי אנחנו מתרחש במקביל לתהליך של ההיפרדות מההם. ובמקביל לזה שסוס ורוחמו רמה בים, אנחנו כבר מקדש השם כוננו ידיך. הנפילה של המצרים ושל התרבות המצרית אל תוך הים, ומפאת קוצר הזמן כאן לא נתאר את כל המשמעות העמוקה שמסתתרת בתוך הנפילה בים, בחומריות חסרת התוכן וחסרת המטרה, כאשר הקליפה שכאילו החזיקה אותנו, היינו חלק ממנה. היא מתבררת ברשעותה, בשפלותה, בסתמיותה, באפסותה. במקביל לזה, האור החיובי הולך ובוקע. הרבה הרבה תהליכים, המציאות בראשיתה לא מבוררת. הטוב והרע מעורבבים. האור והחושך משמשים בערבוביה. הקליפה והפרי, באווירת ט"ו בשבט, מעורבבים זה בזה. התהליכים הולכים ומבררים. לברר זה לברור. הם הולכים ובוררים אותנו מכל מיני דברים. מקלפים אותנו. כל מיני דברים מתקלפים, וההיפרדות הזאת יוצרת שני תהליכים. שהצדדים הקליפתיים, כל מיני כוחות, מתבררים כמה הם, מתבררת האפסות שלהם, מתבררת חוסר הדרך שלהם, ומתבררת גם הרשעה שבתוכם. בכל מיני מצבים. ובמקביל, החיוב הולך וגובר. התהליכים האלה
חוצים ומובילים אותנו בתחומים שונים. עם המשקפיים האלה אנחנו צריכים לראות כל מיני דברים שאנחנו עוברים. ואם אנחנו פוגשים כל מיני צדדים שליליים שהולכים וצפים, והשלילה שלהם הולכת וגואה, זה רק אומר שבמקביל הפרי הולך וצומח. ומי לא רוצה להיות חלק מהפרי? מי לא רוצה להיות חלק מהאבקעת החיוב? ומי שפוקח את העיניים, צריך להפשיל את השרבולים ולהיות חלק מהאבקעת החיוב. לתת לפרי לבקוע. והפרי זה מי שאנחנו באמת. זה מה שבוקע בשירת הים, בתשוקה, בחלומות הגדולים, מקדש השם כהן יהודיך, כל החלומות הגדולים, החיוביים, של עשך לגוי גדול. ואלה צריכים ללכת ולבקוע. במקביל לקליפה שהולכת ונופלת ומתגלה באפסותה, המחנה הגדול כמחנה אלוקים. צריך להרים את קומתו, לזקוף את קומתו, ולהביע כמה שיותר אור, חיוב, גדלות וטוב מתוכו. השיר על השם כי גאו גאה, סוס ורוחמו, רוחבו רמה בים, וכימי צאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. ט"ו בשבט שמח, בשורות טובות לכל בית ישראל בעזרת השם, חזק ונתחזק בעד עמנו ובעד הרי אלוקינו. שבת שלום.